אני מצלם, צלם, הוא מתרברב יותר מדי. תראה, הוא נוגע ברדחה, היה מזדהן, אתה מונמח. אתה נוגע עם האזוז בכל שאתה נוסע ליד. סע אחורה, סע. לא צריך אבל מהר, מפה זה מספיק רחוק, דוד. יאללה, דוד. קח תנופה מתל אביב. וואו. איזה, אני חושב נגמר לך האפשרות לדבר. דוד, נגמרה לך האפשרות לדבר. חכה. יאללה, סע. יאללה. וואה, אתם בואו, אני הגעתי הכי רחוק, יא מחסנים. תראה את הסימנים שלי. אין, הם עכשיו גמרו לי את כל העלייה. תראה, הם עשו בורות בצדדים, עשיתם תעלת סואץ. וואו, אתה אחד המדויקים, אה, אדיר? עפת מהשביל, זיינת את כולם. הוא הרץ את השביל, זהו. עשה נתיב חדש. תראה. הוא עפת, תראה, הוא עף מטר ימינה. לא תתקע בהצלבה. וואו, איזה כניסה הוא הביא בדיון, לצקל כל הפנים שלו. בסדר, זה חול אבל, זה רק מרים את החול. תנסע אחורה, תנסע. אתה לא מצליח להביא אותו ישר בדיוק לשביל? לשביל, לא? עכשיו בדיוק, אבל אל תקפוץ עוד הפעם. עוד אחורה, עוד אחורה. תשים את האוטו בראשון, תן לו פול גז, גם אני עושה ככה. אין לך מה לבוא בשני, אנחנו 3 מטר מהעלייה. זהו, זהו. ראשון כל הכוח, זהו. לדבוק כל הכוח? כן, בטח, אתה מדע דיון, אחי. אין, אנחנו כולנו נעצרים באמצע. סמא, כסו פה גבעות. איך קוראים לזה עם הסופה משופרת? סגל. אני מרגיש שאנחנו כמו סגל עכשיו. מנסים לבנות עלייה חדשה. אבל בלי עלייה חדשה. הוא יש לו מספיק כוח, הוא לא מספיק גבוה. אני, חסר לי שניהם. אבל אני הגעתי הכי רחוק, מפתיע אותי. אתה יודע, אתה כל פעם מתקרב עוד. אני הגעתי עד הפס קדימה, אתה מתקרב אליי. אתה עוד מעט מגיע לשם ואז זה כבר כמעט עלית. גם אני נוגע עם האקזוז כל הדרך, זה עוצר אותי. תן פול גז! הוא נוגח, אבל... לא יצא אחלה לא. הוא נוגח. אם הוא לא עולה, אף אחד מאיתנו לא עולה. אתה מוריד את המחירון, אדיר. בלי קשר לדיפרנציאל. מחירון, אתה רוצה 30? אדיר. 20, כולל דיפרנציאל חדש. כמה זה היה? אז 40? כשאתה מרגיש שהאוטו עומד לעצר, תעצור. אתה הורס עצמך את העלייה לגמרי. תראה, הוא כמו מפלס את שלי. הוא לוקח חבילה. זה כן, זה חבילה שהוא קדימה. אדיר, תבוא לא מהר עכשיו, תעשה רק יפה את השביל כמה שאתה מרגיש, עד שהאוטו נעצר. לא מהר, אז תעשה בור, ואז תבוא מהר. אולי תצדר טיפה את העלייה בשבילך. תבוא לא מהר, על איזה 10 כמה שאתה. יותר קצת, יותר גז, יותר גז. זהו, זהו, לא לפרפר אבל. הוא נהיה בהצלבה. אתה צריך לבוא טוב כזה, לא חזק בלי לפרפר, שלא יהיה בורות. לא, עשה צלבה, אתה רואה פה ופה, נהיה בורות. בימין פה אני שומע את האוטו נוגע ברצפה את זה. זהו, זהו. בוא, צריך לעצור שנייה, להביא רכב אחר ולעלות. לא, לא. עצור רגע, עצור. הוא אמר, אתה צריך לעצור רגע, להביא רכב אחר. בדיוק מה שבאתי לעשות. לא יעבוד. עוד עוד, תמלא לו עוד. תאורה יפה, הכל. מי אמרת? זה. החבר שלו נוסע עכשיו. מי אמרת מת מזה? פול ווקר. פול ווקר הביא לחדו שלו לנסוע. הוא עד עכשיו לא קם מזה. מסכן. נכנסו בעץ עם המנכוס שלו, נדלק כל האוטו. זה לא יוצא. הנה. דוד לא עולה, מה הוא עושה? אחרי הוא בא על דוד, היה גוזר אותו. איזה ענה אחורית, הפגר הזה ממציאון המצאות. סתם מחסן. נוסע האוטו שלו. נוסע, לא עם הבן אדם הנכון. דוד עכשיו עצבני.
לא עולה ב-50 כמה, שיעלה ב-5 כמה. לא אתה. יום אדיר יורד עליו חזיתית, מעיף לדוד את הפאה. בוא נה, הוא עושה בורות, רואה? עלינו איזה כמו כביש, אתה זוכר? לא טוב. אני מבין את כל הדיונות. אצל דוד הלט בר למטה בטמבון, אצלי הוא באמצע... אתה שומע, נתחיל לבוא איתך עוד מעט. איתה מחפש עכשיו כזה. הוא מחפש למכור את הקדילק ולהביא... איפה השתייה, אצלך? כן, פה. תביא. פה. מה זה פה? מלמטה? יד הפוך, אתה רוצה לשים את הפוח, הוא יתערבב איתה. פה, לא, אני שם את הפוח בפינה ושם עם הרגל, חוסם אותה. אתם לא מצליח למכור את הקדילק, מת, מסכן. דוד הרס את כל העלייה. אתה רואה, זה הוא נועד. אתה רואה, זה שקפיים, הוא לא רואה את העץ. איזה תאונת דרכים. תאונת שטחים. וואו. זה מתחיל את האלה שנושאים עם הטימקס. לא את הטימקס, את הרייזרים. לא, הטימקס, וואו, כמו קומפרסור. לילוך אחד מסריח. או, לפחות את זה, וואלה, עכשיו אני רוצה לרדת את ההוא ולסדר אותו אולי. פולגז, רצפה. הכנה לאקזוז, עשינו. וואלה. וואלה. הוא הביא רילוך, הביא רילוך, התחרבן כולו. שב, שב, תנוח, שב.